המאמר שלנו, הוא הבא, ואם אתה רואה מסע, אז תגיד לה מייקה, בסדר? לא הבנתי. אני מייקה, ואם אתה רואה רסע, אז תגיד לה מייקה. אוקיי. רוצה להתאמס? התינוקת שלנו פה, וכל האחים מרביצים לה, אז אני אשמור עליה. מייקה אביר ואני שמרו עליה. בוא, אז רוצה? התינוקת לא? שלום! שלום!